בטוח. עזוב אותך, תקריא עכשיו. רג'ה, תקריא את זה. אני מתרגשת. בשירה ניסים העיקרי. עזוב שיר להתראות ולא לא שומעים בקול. מה, אני אביא לך רמקול, לא שומעת. מה, אני סיני עשיתי. סיני. אז שיינו כאילו נפרדים היום, זהו שיר בו קשה לספר על תקופה יפה ביותר שהיה לנו נהדר ביחד ובלי להגזים כי אתם הייתם פשוט משגעים. זהו שיר קצר ובו קטנה בשביל כל הכיף שלכם לנו ביחד. זהו רק שיר ולנו היו החוויות כה רבות. זהו שיר שמח וגם ניגוד ואיתכם היה ממש נפלא, אך זהו שיר עצוב כי נפרדים יש דמעות קטנות ובין המילים יש פרידה בתקופה חדשה מתחילה לך. זהו רק שיר על תקופה אלימות. ממש, אני כאילו, רגע, שנייה ברשות. אף אחד לא מקשיב לו. אתה יכול להמשיך מההתחלה? זהו רק שיר, ולכל שיר יש סוף. זה היה בטוח. אם לרגע ואם לטוב, זהו רק שיר ואין בו הרבה מקום, אז באמת תודה בהצלחה להתראות, וניסים, באמת ניסים, אוהבים אותך, מתים עליך, תפסיק לדפוק ברזל. ניסים, אתה יכול להחליט